חג יחיד ומיוחד לי. גם השמש מאירה לי היום פי עשרה, איזה חג לי, איזה חג לי. אור נרות, ברכת אורח, חג שמח, חג שמח. השמחה פה עד הגג, איזה, איזה, איזה חג, איזה חג לי, איזה חג. הפרחים, האור, היין, הדמעה בקצה העין. החולצה הלבנה, חג היום בכל פינה, איזה חג לי, איזה חג לי. יום של חג, כמו יום הולדת, שיר בלב ואור בחדר. מי שבא, ברוך הבא, חג נפלא, תודה רבה, איזה חג לי, איזה חג. חג הפסח הוא החג הראשון והעתיק בתולדות ישראל. איך אנו יודעים כי עכשיו הגיע הזמן לחגוג את חג הפסח? שמסלקים את קור החורף מן הבית והלב, וכשפורח השקד והתפוח מלבלב, וכשקונים לי סנדלים, תתחדש, תודה רבה. אז זה סימן שהאוויר כבר בא. יש לי סימן ועוד סימן שהוא כבר בא והוא כבר כאן. יש לי סימן שהאוויר כבר בא. יש לי סימן שהאוויר כבר בא. כשאגוזים מקשקשים בחובעים ובכיסים, זוגו פרט? זוגו פרט לא יודעת מה עושים. וכשמורחים את המצה במרגרינה וריבה, אז זה סימן שהאביב כבר בא. יש לי סימן ועוד סימן שהוא כבר בא והוא כבר כאן. יש לי סימן שהאביב כבר בא. יש לי סימן שהאביב כבר בא. כשמכשירים את הלבבות ומכשירים את הכלים, וכשיוצאים אל החצר בשרבולים מקופלים, כשמתחילים פתאום לרקוד וגם לשיר ללא סיבה, אז זה סימן שהאביב כבר בא. יש לי סימן ועוד סימן שהוא כבר בא והוא כבר כאן. יש לי סימן שהאביב כבר בא. יש לי סימן שהאביב כבר בא. כשיצאו בני ישראל ממצרים, למה היו דומים? ליונה שברחה מפני הנץ ונכנסה לנקיק הסלע ופגשה שם נחש. אם תיכנס לפנים, הרי הנחש לפניה. אם תחזור לאחוריה, הנץ מאחוריה. מה עשתה? החלה מטפחת בכנפיה וצובחת כדי שיבוא בעל השובח ויצילה. כך גם בני ישראל על הים. לרדת לים לא היו יכולים, שכן עוד לא קרה להם את הים. לחזור לאחור לא היו יכולים, שכן פרעו מאחוריהם. מה עשו? ויצעקו בני ישראל לאדוני, וישמע אדוני את קולם, ויקרא להם את הים. אנחנו עושים ניקיון יסודי, קירות, חלונות, לבבות וגרים, סבון ומברשת, מקליט משומשת, הודלי מטטה ומקל וצינור, ומי שרוצה שיבוא לעזור. ספרים ומגף, סירים ומשקף, ובה ישנה שנשבר לה האף, מגף משופשף משנה שעברה, המון אוצרות אבודים במגירה, צלחת צדוקה, קומקום וקנקן, תמונה מחוקה, בדיחה עם זקן, תנור שחימם בעיקר את עצמו, וספר אחד ששכחתי את שמו. לבבות ובגדים, סבון ומברשת, מקליט משומשת, ודלי מטטה ומקל וצינור, ומי שרוצה שיבוא לעזור. המון
גפרורים עם ראשים שרופים, המון זיכרונות שהיו יפים, לוח של קיר משנת השכח, חלום משומש לזרוק אל הפה, שרבול שמגיע כבר עד למרפק, כדור שפקע וגמר לשחק, מכסה ישן שעבד לו הסיר, תמונה על מסמר שעבד להקיר. אנחנו עושים ניקיון יסודי, קירות, חלונות, לבבות ובגדים, סבון ומברשת, מקליט משומשת, מוטלי מטאטא ומקל וצינור, ומי שרוצה שיבוא לעזור. מקליט משומשת, מודלי מטאטא ומקל וצינור, ומי שרוצה שיבוא לעזור. אהבה ישנה, מרוטה בצדדים, כלוב עם ציפור, ספרי ילדים, פרח יבש בספר ישן, תחפושת מלכה, תלבושת ליצה, סנדל שעבד עוד לפני המבול, מכתב שנכתב ונשכח בלי בול, נמאס כבר נחזיר למקום ונגמר, נזרוק אל הפח את כל מה שנשאר. אנחנו עושים ניקיון יסודי, קירות, חלונות, לבבות ובגדים, סבון ומברשת, מטלית משומשת, ודלי מטאטא ומקל וצינור, ומי שרוצה שיבוא לעזור. לכבוד פסח סיידנו את המועדון שלנו. האמת היא שבהתחלה לא חשבנו כלל על סיוד המועדון. רצינו פשוט לעשות מעשה טוב. רצינו לעזור לחיימוביץ'. מי זה חיימוביץ'? אתם יכולים לראות אותו מסתובב ברחובות העיר. דוחף לפניו עגלה, כשעליה מונחים
כלי עבודתו וקופסאות צבע. ומעל העגלה מתנוסס שלט מאיר עיניים, צביעה וסיוד בזול. חיימוביץ' הוא גם עיוור בעינו האחת, ובעינו השנייה אינו מטיב לראות כל כך. הוא נעזר גם במקל. לקראת חג הפסח עסוקים הסיידים והצבאים בהמון עבודה, חוץ מחיימוביץ', כי כשמבחינים במומו, הם פונים אליו בנימוס ואומרים, תודה רבה, אבל עוד לא החלטנו אם בכלל נסייד השנה. כולם יודעים שאין לו כסף לערוך את הפסח, ולכן החלטנו להרוויח כסף ולתת לו ולמשפחתו. איך מרוויחים כסף? בעיה גדולה. יובל ואני התפרסרנו בשכונה כאוספי בקבוקים ועיתונים ישנים, ואנשים זרים כבר היו עוצרים אותנו ברחוב ומבקשים שנבוא אליהם לקחת את העיתונים. היינו מוכרים אותם בצרכניה של שבילי. אורי וצביקה שימשו כנערי שליחויות בצרכניה ובמקולת. ג'ינג'י היה צמוד לחנות הירקות. רחל ונירה שמרו על התינוקות שהוריהם יצאו לבלות, מירי נתנה שיעורי עזר בחשבון לשני ילדים בכיתה ג' ואלי מצא לו תעסוקה מקורית. הוא היה מוריד את דליי האשפה כמעט אצל כל דיירי הבית ומקבל 10 אגורות לדלי. אחרי שבוע ספרנו את הכסף והתברר שיחד עם 5 הלירות ושמונים אגורות שאספנו מדמי הכיס שלנו, הגיע פרי עמלנו לסכום עצום, 78 לירות ו-45 אגורות. עכשיו רק צריך לתת את הכסף לחיימוביץ'. אבל נירה לא הסכימה. אני לא הולכת, היא אמרה. זה לא נעים לי. זה כאילו לתת לו נדבה. התווכחנו, רבנו בינינו, ולבסוף החלטנו להתייעץ עם אפרים. אפרים גר בקצה השכונה. כשבנתה העירייה את המועדון ואת מגרש המשחקים, היא נתנה לו עבודה קבועה, שומר המגרש. כשבאנו לאפרים, הוא היה עסוק בתיקונים קטנים. הוא הרצין את פניו ואמר, יש לכם כסף ואין לכם מה לעשות בו? איך אתה יודע? הרי כל השכונה יודעת. עבדתם די קשה כדי לאסוף אותו. מה הייתם רוצים לעשות בו? לתת לחיימוביץ'. כן. סיפרנו לו את הכל, גם על הוויכוח האחרון שלנו. אפרים הקשיב בעיון רב. זה באמת נכון, זה באמת נכון. אתם לא יכולים סתם לבוא אליו ולתת לו את הכסף. זה יפגע בו וגם באשתו. נו, אז מה אתה מציע? כן. מה? תנו לו עבודה. אפרים חייך, הביט ארוכות בצריף המועדון שלנו. הרי זה כל כך פשוט, כיצד לא עלה הדבר על דעתנו. הצריף זקוק מזמן לסיוד, אבל העירייה אין תקציב. נזמין את חיימוביץ' שיסייד ויצבע לנו את המועדון. רצנו, מצאנו את חיימוביץ' והזבנו אותו שיצבע לנו את המועדון. שלום, מר חיימוביץ'. שלום. הילדים החליטו לעשות פסח גם במועדון. אולי יש לך זמן לצבוע להם את המועדון לפני החג? לי יש את המצווה. אם צריכים לא לגרד את הקירות והם ישרים, אני יכול לעשות את העבודה הזאת. זה יעלה לכם 20 לירות. זה הכל? זה הכל. ואם אנחנו רוצים לעשות משהו עם דוגמאות מבפנים, שיהיה שמח ונעים לילדים במועדון, כמה זה יעלה? עם דוגמאות והרבה צבעים. כן. זה יעלה 50 לירות. בסדר, מר חיימוביץ', אנחנו יכולים להרשות לעצמנו. אבל מה עם הדלתות, החלונות והתריסים? החלונות, הדלתות והתריסים. רגע אחד, תן לי לעשות חשבון רגע. דלתות זה 100 לירות, תריסים זה עוד 78, ומה אתה אמרת עוד? והתריסים? התריסים, כן, זה עוד 84, זה ביחד 20 לירות יעלה לכם, וזה מחיר מאוד מיוחד בשבילכם. יש לנו עוד 8.5 לירות. אתה יודע מה, אולי גם אפשר לצבוע את הצריף מבחוץ. מבחוץ? כן. זה אפשרי? בסופו של דבר נצבע המועדון בצבע לימון וקושט בדמויות צבעוניות מסרטי וולט דיסני. בחוץ נצבע צריף ירוק. ודאי שצבענו אותו גם מבחוץ. אם כי היינו צריכים להרוויח עוד 11 לירות ו-55 אגורות. אבל מה זה בשביל פועלים ותיקים כמונו? חיימוביץ' עשה את המלאכה במומחיות רבה. הוא אף הרשה לכמה ילדים גדולים לעזור לו מעט. ואילו אחרים היו עסוקים בריסון התלהבותם של הילדים הקטנים והרחקתם מהמקום. עכשיו יש לנו מועדון לתפארת. מועדון חלום. אנו שומרים עליו כאילו קירותיו היו עשויים זהב. אנו מתכוונים לערוך בו סדר פסח רק לילדים. וחיימוביץ'? יובל ואני ראינו אותו ואת אשתו קונים בצרכניה מצות,
יין ומצרכים לחג, ואפילו עזרנו להם לשאת את הסלים. בדרך עצרה אותנו גברת שמאלי ופנתה לחיימוביץ' בנימוס רב. מר חיימוביץ', כן? הילדים שלי רוצים בחדר שלהם את אותה הדוגמה שעשית להם במועדון. היא יפה כל כך, האם תוכל לבוא? אני מאוד מצטער גברת, אבל פשוט אין לי זמן, אולי אחרי חג הפסח. ביום בהיר ונהדר יצאו מתוך האגדה חכם ותם ראש הגדול וזה שלא ידע לשאול חכם ותם ראש הגדול וזה שלא ידע לשאול וכשארבעת האחים יצאו לנוע בדרכים מיד מכל ארבע רוחות פרחים הגיעו וברכות מיד מכל ארבע רוחות פרחים הגיעו וברכות פגש חכם וחכמה אהב התם את התמימה והרשע בתור אישה תפס מרשעת איומה והרשע בתור אישה תפס מרשעת איומה וזה שלא ידע לשאול לקח את היפה מכל שילב ידו בתוך ידה וחזר איתה להגדה שילב ידו בתוך ידה וחזר איתה להגדה לאן הובילו הדרכים היכן ארבעת האחים בשיר שלנו ידידיי אסור לשאול יותר מדי בשיר שלנו ידידיי אסור לשאול יותר מדי בליל הסדר יקרה לי הנס אפתח את הדלת והוא ייכנס אמלא את הכוס את כוס זהבו ולא ארדם לפני שיבוא אליהו הרבי איך יבוא ומה יביא אליהו הנבי שנה שלמה חיכיתי לראות אם הוא באמת כמו שהוא בתמונות זקן לבן ואזור של זהב ואור שמאיר מסביב לפניו אליהו הנביא איך יבוא ומה יביא אליהו לפני שנה עוד הייתי קטן נרדמתי רק רגע לפני הזמן אך בפסח הזה שיקרה לי הנס אפתח את הדלת והוא ייכנס אליהו הנביא איך יבוא ומה יביא אליהו הנביא אליהו הנביא איך יבוא ומה יביא עכשיו נסיים כי הזמן כבר בא. שלום וחג שמח לכולכם ותודה רבה. תודה מרותי, תודה מירדנה, תודה מתמי ומאושיק, מג'וקי. תודה לכל הילדות של אולפן בדור, ובשיר בדיה על חד גדיה הכי מתאים לגמור. שלנו הלך לשוק הלך לו לשוק האיזים אבא שלנו קנה בשוק גדי בשניים זוזים חד גדיה חד גדיה גדי קטן גדי בן איזים גדי קטן בשניים זוזים חד גדיה חד גדיה בהם
הגדי, אבל הגדי החכם בלה את החתול על אוזניו וזנבו ועל שערות השפם. חד גדיה, חד גדיה, בלה חתול עם שפם ענק, גדי קטן אבל די חזק. חד גדיה, חד גדיה. בא הכלב כמו בסיפור, אחריו המקל רדף. הגדי הקטן, הגדי הלבן, בלה את שניהם יחדיו. חד גדיה, חד גדיה, בלה את הכלב ואת המקל, איך הוא עשה זאת אני שואל. בלה גם חתול עם שפם ענק, גדי קטן אבל די חזק. חד גדיה, חד גדיה. המים, המים קיבו את האש. בלה הגדי את כל המים והוא נשאר יבש. חד גדיה, חד גדיה, בלה את המים וגם את האש. למה קשה לי מאוד לנחש? בלה את הכלב ואת המקל, איך הוא עשה זאת אני שואל. בלה גם חתול עם שפם ענק, גדי קטן אבל די חזק. חד גדיה, חד גדיה. באו 70 זאבים רעבים לטרוף את הגדי הרך, אבל הגדי נלחם כמו אריה ואת כל הזאבים נשך. חד גדיה, חד גדיה, נשך זאב אחרי זאב, אומרים שבסוף הוא נשאר רעב. בלה את המים וגם את האש, תכאב לו הבטן אני חושש. בלה את הכלב ואת המקל, איך הוא עשה זאת אני שואל. בלה גם חתול עם שפם ענק, גדי קטן אבל די חזק. חד גדיה, חד גדיה. המלאך המוות גדול ונורא ואיום, נשך הגדי את מלאך המוות, עובדה שהוא חי עד היום. חד גדיה, חד גדיה, גדי קטן בשניים זוזים, הוא נשאר בחיים, בחיי הוא הגזים. ובלה זאב אחר זאב, אומרים שבסוף הוא נשאר רעב. ובלה את המים וגם את האש, תכאב לו הבטן אני חושש. ובלה את הכלב ואת המקל, איך הוא עשה זאת אני שואל. ובלה חתול עם שפם ענק, גדי קטן אבל די חזק. אולי זה היה ואולי זו בדיה. חד גדיה, חד גדיה. איזה חג לי, איזה חג לי, חג יחיד ומיוחד לי. גם השם שאירה לי היום בעשרה, איזה חג לי, איזה חג לי. אור נרות, ברכת אורח, חג שמח, חג שמח. השמחה פה עד הגג, איזה, איזה, איזה חג. איזה חג לי, איזה חג. הפרחים, האור, היין, הדמעה בקצה העין. החולצה הלבנה, חג היום בכל פינה. איזה חג לי, איזה חג לי. יום של חג, כמו יום הולדת, שיר בלב ואור בחדר. מי שבא, ברוך הבא, חג נפלא. תודה רבה. איזה חג לי, איזה חג.